היי אהובות שלי, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג, מה שלומכן? יש מצב שאני לא נראית בשיא שלי, כי אני באמת לא בשיא. האמת שעברו עליי כמה ימים לא כיפים, התחילה לי דלקת בשתן, תפסתי את זה די מהר, אז ישר התחלתי לקחת כדורים נגד הדלקת, והאמת שזה עזר ממש מהר, ואחרי יומיים בערך התחילה לי דלקת בשקדים, שזה זוועה. ועלה לי החום, וממש ממש כואב לבלוע, וכאילו היה לי איזה שני לילות כזה שישנתי ממש חרה. אני כבר הרבה הרבה יותר טוב, כאילו אני כבר בסדר, כן כואב לי הגרון, אבל אני סבבה. אין לי חום, ואני כבר לא מרגישה את החולשה שהייתה לי, אז בגדול אני כבר יותר טוב. אפשר להגיד בצורה רשמית שסיימתי שנה ב'. תקשיבו, אני לא מאמינה שהצלחתי לעבור את כל המבחנים בלי מועדי ב', כי באמת היו כמה שהייתי מה זה סקפטית לגביהם, אבל זה עבר בשלום, ועבר אפילו די בהצלחה, יש לומר, רוב המבחנים. סיימנו גם את הפרו-סמינריון, שזה היה חתיכת קדר, ולחשוב על זה שיש לי שני סמינריונים שנה הבאה, עושה לי רע בגוף, אבל אנחנו נעבור את זה. את האמת שיש לי כזה מלא דברים שקניתי, מלא קניות, אני כבר עוד פעם לא זוכרת מה הראיתי, מה לא הראיתי, אבל אני אראה לכם ככה כמה פריטים. קודם כל הסייל של זרה, אפשר למצוא דברים סופר שווים, אני מדי פעם נכנסת לשם ועושה כזה מדידות בסטורי שלי, אז אם אתן לא עוקבות אחריי באינסטגרם, לכו לעקוב, כי יש שם מלא המלצות שוות שעולות ברגע האמת, ולא כמו פה, שזה קצת בדיליי, אז אני אראה לכם רגע מה קניתי. הפריט הראשון שעד עכשיו לא הוצאתי מהשקית, לכן הוא טיפה התכמת, זה בלייזר בצבע שמנת. תקשיבו, אין על הבלייזרים של זרה, שתבינו שהמחיר 170 במקום 500, זה באמת הזמן הכי טוב לקנות עכשיו בלייזרים. אין שום סיבה לקנות את זה ב-500, כי המחיר יורד. בהתחלה הוא יורד לאזור ה-300-360, שזה כבר יותר זול, אבל כמובן שאפשר יותר זול, אבל כבר לא נשארים מן הסתם כל המידות וכל הצבעים. אז מאוד מאוד אהבתי את הבלייזר הזה. היה עוד אחד שאהבתי, אבל אמרתי אני אבחר אחד, לא נסחף. אני אפילו מודדת לכם אותו עם המכנסי פיג'אמה שלי, אבל תראו איזה גזרה מושלמת, זה בול הגזרה שאני אוהבת, באמת אין על הבלייזרים של זרה, והמחיר הזה מחיר מציעה. תקפצו לחנויות, כי באמת באתר הכל עוזל סופר מהר, ובחנויות כל הזמן מתחדשים דברים ויש מציאות ממש ממש שוות. קניתי לאחותי גם מעיל ב-130 שח, אוקיי? מעיל של חורף, כמו שאני אוהבת, הארוכים, ראיתי אותו בחורף, כאילו זה ממש מהקולקציה שהייתה עכשיו. זה מעילים קלאסיים שיחזרו עוד כמה חודשים כשיתחיל החורף במחיר מלא, ב-400, ב-500, ב-600 שקלים, זה יחזור. האמת שהוא באוטו, אז יכול להיות שאני אלך אחרי זה להביא מהאוטו, פשוט השארתי את זה שם, כי אמרתי אין לי מה להכניס את זה לבית, כי ברגע שאני אראה אותה אני אביא לה. וקניתי לה גם חולצה מכופתרת, ולקימוש באוטו יש נעליים מאדידס, הייתי באאוטלט, קניתי לו שתי זוגות. קיצר, אני יכול להיות אביא את זה יותר מאוחר, ממש אין לי כוח לצאת עכשיו לרכב, אבל יש מלא מציאות שוות. לעצמי קניתי סמלת מקסי כזו, ממש ממש פשוטה, ארוכה, מבת דק, בת כותנה, היא עלתה לי 60 שקלים במקום 100, וטל ממש לא אהב אותה, כאילו הבן אדם הזה בדרך כלל אין לו בכלל דעה על בגדים, ופתאום הוא אמר לי איזה סמלה מכוערת. עכשיו מה מכוער בה? זה סמלה הכי פשוטה שיש, אבל הוא מה זה ביאס אותי, אבל כמובן שאני אשים אותה, כן? סתם אני משתפת אתכן, איזה מבאס זה לקנות פריט, ואז הבן זוג שלך בא ומבאס אותך. אבל כבר שמתי אותה, שלא תחשבו שאני לא אלבש. אז זה בול הימים האלה עכשיו, שחם רצח, ולא בא לך לשים כזה כלום מרוב החום, אז זה בול השמלה הזו, כלילה, ארוכה, מעובררת. זהו, אז קניתי גם את זה. יש לי גם שתי זוגות נעליים שקניתי, רגע אני אראה לכם, של זקסי, קניתי אותם באיפנמה, הם סופר נוחות, תקשיבו, אתן לא מבינות איזה נעל נוחה, כשמתאימה כאילו כמעט להכל, ואחרי שהבנתי איזה נוחות הם, החלטתי שאני רוצה גם בצבע ירוק כזה,
כי זה באמת צבע יותר קיצי, וכל הצבעים האלה שעכשיו נכנסו לאופנה, מה אני אעשה? זה משפיע עליי, אני רואה את הצבעוניות הזו בכל מקום. אז אמרתי שאני אקנה גם בירוק, אז סופר יפה, ויש להם עוד מלא דגמים. אז אני בחרתי את שני אלה, כאילו אותו דגם בשני צבעים. זהו, זה נראה לי הדברים שהתחדשתי בהם לאחרונה. כאילו אני בטוחה שיש עוד, יש עוד כמה חבילות מאלי אקספרס שהיו לי. שאני כבר לא זוכרת מה הראיתי לכם ומה לא, הגיעה לי שמלה וחולצה שלא הראיתי לכם, תכף אני אראה לכם. ואני רוצה להראות לכם שני מוצרים שספרינג שלחו לי מקולקציה חדשה שהם השיקו, קולקציה מושלמת, הכל לבן, מינימליסטי כזה, יפה יפה יפה, ויש לנו 15% הנחה על כל האתר עם הקוד קופון נרה 15. אז אם אתן רוצות לקנות משהו מספרינג, תנצלו את זה, כי זה הנחה ממש ממש שווה, 15%. מי שקונה שם יודעת שזה הנחה שווה. אז אני פשוט אראה לכם. אז תראו, זה באמת הכל לבן. אז אני למען האמת הייתי אצלם בפגישה מהמשרד, והערכתי את כל הניחוחות של הקולקציה כדי לראות איזה אני רוצה לבחור, והסיקרט גארדן היה האהוב עליי, אז לכן גם בחרתי אותו כשהם שלחו בעצם את ההפצה למשפיעניות. אבל אני חייבת לציין שכל הניחוחות בקולקציה הם מאוד נקיים, מאוד תואמים למראה של הקולקציה, אז אם אתן מתחברות לניחוחות האלה ולמראה, זה בול בשבילכן. באמת המוצרים מדהימים, אני כל פעם ממליצה עליהם מחדש, ומי שמנסה אחרי זה כותבת לי כמה המוצרים טובים. טוב, אז אם אתן מחפשות ככה ניחוח לבית, אתן יכולות להתחיל אפילו מנר קטן, ממפיץ קטן, כדי להבין איזה ניחוח אתן אוהבות, כדי להבין את האיכות של המוצרים, אז פשוט תקנו בגודל גדול יותר. אני האמת שומרת אותם בסקית כרגע, כי כאילו מצד אחד אני לא רוצה לדבר על זה, מצד שני אני אומרת מה שצריך לקרות יקרה, אבל בעוד כמה חודשים אני וטל מתכננים לעבור לגור לבד, להשכיר דירה, אז זה ממש ממש מרגש, ואני חושבת שהגיע הזמן שנעשה את הצעד הזה בחיים. ומצד שני אני לא רוצה להרחיב על זה כאילו יותר מדי, כי אני מצד אחד כדי לא לפתוח עין, מצד שני אני לא כזה מאמינה בזה, ומה שצריך לקרות באמת יקרה. אז פשוט בואו לא נדבר על זה כרגע, אל תגידו לי כלום, אל תכתבו לי בשעה טובה או דברים כאלה, כי אנחנו עוד לא מצאנו כלום, אנחנו עוד לא עוברים. אז כזה ספוילר קטן למה שיהיה פה בהמשך. אז אני שומרת כל מיני דברים, התחלתי כבר לקנות דברים לבית, יהיה פה מלא אנבוקסינגים, כאילו יש לי אצל ההורים איזה 5 שקיות מפוצצות מפוקס הום ומהסטוק, וגם פה יש לי 2 שקיות האמת, אבל אני אשמור את זה לסרטון מרוכז של מלא דברים לבית. אתם כבר תראו את הסגנון שאני בחרתי ומה שאני אוהבת. תעל האמת, לא מתערב, אין לו סיי, כאילו לא אכפת לו גם, שזה תודה, תודה, תודה. אני רוצה שהכל יהיה לפי הסגנון שלי, כאילו במטבח וזה, מה אכפת לו? זהו, לא ניכנס לזה. בואו נראה מה שהזמנתי מאלי אקספרס. גם יש לי עוד חבילה בדואר שמחכה לי שם כבר שבועיים בערך, עם סמלה הורסת. והגעתי לדואר כבר 3 פעמים כדי לקחת אותה, והיה תור מטורף. ויש שם איזה קטע שגם אם אני מזמינה תור מראש, כאילו זה לא זז. ואין מצב שאני נשארת בדואר בשביל סמלה, 30-40 דקות, יש גבול, וכל פעם אני עושה אחורה פנה, חוזרת הביתה, ונראה מתי אני אקח את הסמלה הזו, נראה לי כשהגיעו לי עוד חבילות, אני כבר אלך לקחת הכל ביחד. אז בואו נראה לכם חולצה הורסת שקניתי, וסמלה. יאללה, אמרתי שאני כבר עם דוד כדי להראות לכם כמו שצריך, אז זו הסמלה, זה באמת אחד לאחד כמו בזרה, אני מדדתי אותה בזרה, גם הבד, הכל, כאילו זה פשוט אחד לאחד, בכל הפרטים הקטנים, הקשירה, איך שזה נסגר פה בפנים, כאילו הכל ממש אחד לאחד. אני גם רואה הרבה פעמים שבנות אומרות לא, כאילו אלי אקספרס זה בסוף לא איכותי כמו זרה, והבד ניילון וזה וזה, ואני חושבת שכאילו זה פשוט האמת איפשהו באמצע. יש פריטים מאלי אקספרס שמגיעים ממש ממש מוצלחים, לדוגמה כמו הסמלה הזו, כמו עוד מוצרים אחרים שהראיתי
שלכן. ויש מוצרים שבאמת מגיעים יותר דקים ופחות איכותיים מזרה, אז תדעו לעשות את השילוב. אני קונה בזרה בעיקר בסיילים, כי חבל לי להוציא נגיד 300 שקל על חולצה או 500 שקל על בלייזר כמו שהראיתי לכן, כשאני יודעת שאני אשיג אותו בסוף עונה, גם אם לא ב-170 אז נגיד ב-250 בחצי מחיר, אז פשוט חבל לי להוציא את הסכום הזה. קניתי מעילים בזרה ב-300, ב-170, כאילו במקום 700, 800, מעילים ייחודיים שמשמשים אותי שנים קדימה. תעשו את החישוב שלכם, תקנו חכם. יש בנות שכותבות לי, יור, אבל אני לא רואה את עצמי קונה עכשיו מעיל כאילו בקיץ. סבבה, נכון, אני מבינה שעכשיו חם וכזה פחות מתקשר לנו לקנות מעיל, אבל תחשבי על זה שעוד 3 חודשים את תקני אותו לא בכפול 2, בכפול 3-4. למה שתעשי את זה? כאילו באמת, תחשבי על הכיס שלך, למה שתעשי את זה? זה אותו מעיל, זה דברים קלאסיים, זה לא משהו טרנדי, זה לא עכשיו איזשהו מעיל מאוד ספציפי שמתאים לתקופה מאוד מסוימת. זה מעיל, נגיד מה שקניתי לאחותי, קאמל קלאסי ארוך שיש לי בסגנון משנה שעברה, שאני אשים אותו גם השנה ואני אשים אותו גם עוד 2 ועוד 3 עד שלא יימאס לי ממנו. אז פשוט תעשו את החושבים שלכן. ואני מרגישה שאני כבר ממש ממש חופרת, כנראה זה כי לא דיברתי איתכן מלא זמן, אבל נמדוד את הפריט השני שקניתי מאלי אקספרס והוא מושלם ברמות. אז זה הפריט השני שהזמנתי, זה מאותו המוכר, וזו חולצה שאזלה מזרה בחנויות ממש ממש מהר, ואז כאילו אי אפשר היה למצוא אותה, ואמרתי שממש בא לי עליה, והצבע שלה גם יותר יפה לדעתי במציאות ממה שזה עובר בסרטון. אז הזמנתי, וגם הבד ממש ממש איכותי, אז נראה לי שזה מוכר מוצלח, פעם ראשונה שאני מזמינה ממנו. אני אשאיר לכם לינקים עם המידות בתיבת המידע, כמובן שזה מצריך פה גיוץ, אבל מדדתי כדי שתראו את ההתרשמות הכללית, ותוך כדי ששמתי את המכנס הלבן, השקעתי, הבנתי שהיה עוד פריט בזרה שאני לא הראיתי לכן. וזה המכנס הזה. יש לי קטע עם ירוק, אתם שמות לב, גם הנעליים של זקסי, גם המכנס, גם החולצה. בקיצור, זה מכנסיים ששמתי עליהם עין כשהם היו במחיר מלא, לדעתי 160, וקניתי אותם בסייל ב-80. שזה חצי מחיר, סופר שווה, המכנס הזה ממש ממש איכותי, יושב יפה. אני לא אמדוד טוב כי אין לי כוח, אבל המכנס ממש ממש יפה, ולדעתי 80 שקלים זה ממש סבבה, ולא חיכיתי שזה ירד עוד, כי ידעתי שזה כבר פריט שלא יישאר אחרי זה. טוב, זהו, אני אלך להחליף רגע את הבגדים, כי אני לא נוח לי. אני אלך לאכול משהו, כי עוד לא אכלתי שום דבר מהבוקר, ישר אמרתי שאני חייבת לצלם קצת לוולוג. ולעבוד, אני צריכה לעבוד גם, כן. אז אני אחזור לכם יותר מאוחר, אני ארד למטה, אני אראה לכם את הנעליים שקניתי לקימוש, וניפגש עוד מעט. טוב, תקשיבו, אני לא אביא את זה לבית, אני אראה לכם פה בזריז. שקית לאחותי, יש פה את המעיל, אני אקפיץ לכם פה, מדדתי אותו בחנות, וגם את החולצה אני אקפיץ לכם פה, כי גם מדדתי בסטוריז, לכו לעקוב, אבל אני כן אראה לכם מה שקניתי לקים קים כשהייתי באדידס. פתחו אדידס אאוטלט בזיכרון ויש שם דברים ממש ממש שווים. קניתי לו חליפה מהממת, זו החולצה, תראו איזה חמוד, זה היה במחיר מבצע 105 במקום 150, ועל זה היה עוד 20% הנחה בחנות, אז זה יצא מחיר ממש סבבה. לקחתי גם לקימוש וגם לאחיין של טל, ולקחתי לקימקים נעלי ספורט כאלה סופר מתוקות, והן גם די כלילות, אז זה יתאים לו לסתיו, לא לחורף, הן מאוד מעוברות כאלה, עם סקוטש, אז גם זה נראה לי יהיה לו ממש ממש נוח במידה 21. ואחרונות חביבות, תקשיבו לו, הילד הזה, מה אני אעשה? אני מכורה אליו. זה ראיתי ממש מידה אחרונה, מידה 21, במידה שלו. בגלל זה גם הקופסה ככה פתוחה, כי זה כאילו כל הנעליים, מידות אחרונות, ועם קופסאות כאלה חתוכות, לא יודעת. אז תראו את המתיקות הזו, היא מלא. מחיר 150 במקום 200, ועל זה גם 20%, כאילו יש לכל החנות 20% הנחה. לעצמי לא קניתי כלום, אתן מבינות כאילו את הדבר. האמת,
כן, תראו איך יפה לי פה כל הענפים. האמת שכאילו קניתי לקים גם שלושה זוגות סנדלים לקיץ. לא נסחפת בכלל, בסך הכל דודה שפויה. אבל זה היה כל כך מתוק, אז לקחתי לו סנדלים של ריידר שנראה לי יהיו לו סופר נוחות ליום יום, ועוד סנדל לים שמיותר גומי כזה, ועוד סנדל שהוא סגור. כאילו הוא צריך שיהיה לו את כל המגוון ואת כל הסגנונות. משוגעת. קיצר, אז אני אראה לכם כשאני אבוא לאחותי, כי באמת כבר הבאתי לה את זה, ולא הראיתי לכן כי לא צילמתי ולוג. כן, לא בסדר שלי. אבל אני אבוא אליה ואני אראה לכם, אני מבטיחה. כן, ונראה לי שאני אסיים פה את הוולוג עם הפרחים ברקע. כי נראה לי שחפרתי לכן, ואני אשמח מאוד שתירשמו לערוץ אם אתן במקרה עדיין לא רשומות. שתעשו לייק לסרטון, שתשאירו איזה תגובה, תכתבו לי איזה פריט אהבתן. וזהו, אנחנו ניפגש בוולוג הבא. ביי ביי.